קשה להתמודד עם כל לובשי המסכות, אני מאבד את האשתונות מלהתעסק עם בני זונות, נוטה לרסק את הבני זונות, משאיר אותם בתחבושות, מפשיט אותם מתחפושות, הם לא יודעים מה לעשות, בועט אותם מהבמה, הם לא יודעים למי לפנות. יותר מדי חוצפה, כנראה זה התרופות, כנראה זאת השעה, הוא משתנה אחרי חצות, זאת הסעודה האחרונה כשאני ניזון על בני זונות. כן, פלואו אוסמטי, נשק אוטומטי, לא באתי בוי ולא שום ראפר סטנדרטי, סיינתי את השכל אבל עדיין לא גמרתי, למה זה מרגיש כל כך קשה להיות סימפטי? פלואו אוסמטי, נשק אוטומטי, לא באתי בוי ולא שום ראפר סטנדרטי, סיינתי את השכל אבל עדיין לא גמרתי, למה זה מרגיש כל כך קשה להיות אמפת? ורס 2, יש לי דם על הידיים, דם על המיקרופון, עוד גרם על השפתיים, לסגור את הווילון כי השמש בעיניים, כל כך יבש לי בגרון, אני צריך כוס של מים, צריך עוד 2, צריך עוד ריימס, צריך לשמור על הכושר, מפדל על האופניים, מהסל בצהריים, בערב יוצאים היצורים, אבל כשהראש על הכתפיים אני מוצא את הדרכים, ויש לי דרך עם מילים, כמה טריקים השרבולים, וכמה ספליפים מגולגלים שאני מוסר לחברים, דובר אמת נטול שקרים, תבין, יש לי את הכישורים, שואל עוד כמה שאלות, אבל הם לא עונים, אתה אכול יותר מדי סרטים, ועדיין לא סבעת? נסעת קילומטרים ועדיין לא הגעת? זה המדה פאקינג סוויסה, איך עדיין לא שמעת, אה? איך עדיין לא שמעת? טמבל בואי טמבל, יהיה טמבל, ביקר לי טמבל. פלואו אוסמטי, נשק אוטומטי, לא באתי בוי ולא שום ראפר סטנדרטי, סיינתי את השכל אבל עדיין לא גמרתי, למה זה מרגיש כל כך קשה להיות סימפטי? פלואו אוסמטי, נשק אוטומטי, לא באתי בוי ולא שום ראפר סטנדרטי, סיינתי את השכל אבל עדיין לא גמרתי, למה זה מרגיש כל כך קשה להיות אמפתי? אנטינו, כל החיים שלי המשטרה דופקת אותי, חשבתי פעם אחת אני אתמקת המשטרה, אתה בא לי בסדר.